בוקר טוב, שם הריקוד, מס קווה טו אמיגו. בן בשמאל, בת בימין. סלסה, סלסה. מהירות כפולה, פתיחה וסיכול. אחת, שתיים. שוב. סלסה, סלסה, פתח, סכל, פתח, סכל. ממשיך. חלק ראשון, זה היה פתיח. חלק ראשון. אחת, שתיים. להיפרד, לחזור, להחליף מקום, לחזור, צעד תימני וצעד תימני בסיבוב. החלק הזה, חלק ראשון, הוא חוזר פעמיים, כשהבן בחוץ והבת בפנים. אחת, שתיים, להיפרד, לחזור, מתחלפים, חוזרים, תימנית בסיבוב, תימנית בסיבוב. זה היה חלק ראשון. חלק שני. בן בשמאל, בת בימין, מתקדמים בכיוון ההתקדמות. אחת, שתיים, לאט, לאט. שוב פעם. אחת, שתיים, לאט ואחת ברך. ממשיך. יש עוד קטע בחלק הזה שחוזר גם הוא פעמיים. תימנית, תימנית, צידה. הצידה, ביחד, ביחד, זה היה נגד הכיוון, אוחזים, אחיזה רגילה, משקל סגור, אחת, שתיים. הקטע הזה חוזר שוב כשהבן מתחיל אותו כשהוא בחוץ והבת בפנים. בן בשמאל, בת בימין, תימנית, תימנית, הצידה, הצידה, ביחד, ביחד, ועכשיו אגב הבן למרכז, משקל סגור, אחת, שתיים. חלק שלישי, בן בימין ובת בימין. שימו לב. אחת, שתיים. הבן אחרי הבת, בתוך המרכז. משקל אצבעות, טוויסט, משקל, משקל, וסיבוב וחצי. הבת מסיימת עם הפנים אל הבן. סיבוב וחצי ומשקל משקל, תמיכת אצבעות. זה חלק שלישי, הוא חוזר שוב פעם, רוקדים אותו מהמרכז לקו. אחת, שתיים, שלוש, יוצאים החוצה. משקל משקל אצבעות, טוויסט, משקל משקל. סיבוב וחצי ומשקל סגור. מכאן הריקוד חוזר פעם נוספת. הבן צריך לחזור לרגל חיצונית, לרגל שמאל.